מה נשמע? מה שלומכם? מה שלום כולן? כיף להיות כאן. אני עדי גולדנה ואתן בערוץ של גולדנה 333. האמת שיש כזה שינוי רגשי בקטע הזה, ב-333, זאת אומרת אני עדיין גולדנה 333, אבל אתן זוכרות, פעם ניסיתי להסביר לכם שה-333 זה בעצם כי יום הלידה שלי 3, וגם עדי בגימטריה זה 3, וגם עדי בת ברוריה בגימטריה זה 3, וגם כל תאריך הספרות שלי הוא 3, אז ככה שזה ה-333, אבל כל אחת מכן היא לגמרי גולדנה של המשולש שלה, אז את מוזמנת לגמרי לחשב לך מה השם שלך בגימטריה, מה יום הלידה שלך ומה התאריך מספר הגורל, כמו שאנחנו קוראות לו, מספר הייעוד, ותספרי לי איזה גולדנה את. אין חשיבות לאיפה נמצא מה, את יכולה להיות, כאילו אצלי זה 333, זה יותר שינוי, אבל את לגמרי יכולה להיות 123 או 321 או 213, מה שאת בוחרת להיות, ואתן לגמרי מוזמנות להגיב מה גולדנה שאת, ואני אתן לך מין כזה, אני אנתח לך את זה כזה בקטנה, מה זה אומר עלייך, שזה מגניב. מה אנחנו עושות פה היום? בעיקרון חשבתי לעשות את פריסת מרץ, ואמרתי כזה, אני לא יודעת איך אני ארגיש, אתן מכירות אותי שהמוח עקום, והמזג אוויר, ואיראן, לא איראן, וזה, ופורים, אז אמרתי אני אעשה את מרץ, אבל מה שקפץ לי קודם, אז אנחנו נחכה עם מרץ, זה יהיה הסרטון הבא בעזרת השם. כאילו זה פשוט, אתם יודעות איך זה, נתתי לאינטואיציה להוביל, וככה סידרתי את הלוח, מה שנקרא, את השולחן. ומה שיצא בעצם הווייב הוא דווקא על גלגולים קודמים, או מה עלייך לדעת מאחד מהגלגולים הקודמים, או כמובן תכף אנחנו נראה לאן זה מתפתח. מה זה אומר עלייך היום? אני הכנתי, כאילו אני יכולה להכין, הכנתי כבר כמה, לכל אחת בעצם מפה של 3, 4, 5 גלגולים, תלוי מה אני מצליחה לראות. ומה זה אומר על היום, על ההתפתחות, על העתיד, על השיעורים שצריכה ללמוד, אז זה מגניב. יש את הלינק למטה, וכמובן אני אצרף אותו באינסטגרם. מה עוד מעניין אותנו? אז יש לנו פה בעצם, אגב, זו חפיסה שהגיעה בספרדית, חפיסת קלפים שהזמנתי מתמו, לא כל כך הסתכלתי כנראה מה אני מזמינה, ופשוט כזה, אז זה בעצם הכל בספרדית. אני לא מאוד יודעת, אני כן יודעת לחבר ויותר מלהקשיב. קצת קשה לי לדבר, הייתי עושה טיסות של איבריה פעם, לספרד, למדריד ולברצלונה, אז אני כן קצת יודעת. מה קורה עם החפירות? לא יודעת, יש איזה מוד כזה. אז מה שקורה זה ככה, יש לנו פה 6 פריסות, 6 קלפים, 6 קריסטלים, שבעצם כל אחד מסמל גלגול מסוים. יכול להיות שאת מתחברת לכמה, יכול להיות שיש רק אחד שקופץ לך. אנחנו ננסה להבין, אני משאירה את זה ככה, זאת אומרת אנחנו לא נפרוס ונפתח, אלא נעשה משהו כזה, כי באמת זה רק בשביל לתת לך איזושהי אנקדוטה של מה קרה בגלגולים קודמים, מה זה אומר בגלגול הזה. אז אנחנו נתחיל. הפריסה הראשונה זה ג'ייד, האבן היא ג'ייד, היא בעצם באיזשהו מקום, היא מדברת על חיבור ללב ולאוויר צח, לאוויר נקי. יכול מאוד להיות שמה שיצא לנו מבחינת גלגולים קודמים קשור לחופש ולתחושת מרחב, שדות ירוקים, פריחה וכו'. אנחנו נגיע לזה. פריסה מספר 2 היא על לפיס לזולי. היא מדברת על הקול הפנימי. יכול מאוד להיות שאנחנו נגיע לגלגול כזה שבו או שהיית מאוד חדשנית והשתיקו את הקול שלך. יכול להיות שאת חקרת כל מיני דברים שאחרים עדיין לא היו מוכנים לקבל. זו פריסה מספר 2. פריסה מספר 3 היא הפרדייט. בעצם היא מדברת על הרבה מאוד שפע, עושר גשמי. יכול להיות גלגול של מלוכה, שבאיזשהו מקום גם פה
סליחה, היית מאוד מתקדמת לתקופה שלך, זאת אומרת, יכול מאוד להיות שקראת ספרים שאחרים עדיין לא ידעו לדבר. לא באמת, אבל הבנתי את הווייב, אנחנו תכף נצלול ונבין מה זה אומר. יש לנו את הרובי, שהיא מדברת בעצם על ברכה, על ילדים, על גלגול שבו עבדת כנראה עם ילדים קטנים, או היית אימא להרבה, או זקנת השבט, תכף אנחנו נבין. הטורקיז בעצם מסמלת איזשהו ריפוי ומרפט, זאת אומרת מאוד יכול להיות שהיית סוג של הילרית, רופאה ואיזשהו משהו טיפולי, אנחנו גם נגיע לזה. והקלצית בעצם מדברת על שפע גשמי מאוד מאוד גדול, יכול מאוד להיות ממש ברמת עושר בן דורי, זה גם גלגול שהמוות פה היה בגיל צעיר, ולא נהנית אולי מהשפע הזה. אנחנו כבר נבין הכל. אז אלו הפריסות, תגידי מה התחברת ומה הווייב שלך, ויש לי כאן חפיסת קלפים של פסט לייף, ויש לי פה עוד כל מיני חפיסת קלפים, אז תכף אנחנו נבין מה מומי. בואי נזיז את זה כדי שיהיה יותר קל לראות. אני חושבת שאני אעשה את זה באופן רוחבי, כדי שמי שבחרה בכמה לגמרי תוכל לראות מה זה מסמל עבורה. וככה נזוז כל הפריס. בנוגע לג'ייד, בואו נראה מה הגלגול שקופץ כאן. יש לנו כאן אנג'לס, יפה. זה בעצם גלגול שמדבר על הדרכה. זה גלגול שבו יכול מאוד להיות שהיית משהו במסורת, כן, זה גם לא חייב כמובן להיות ביהדות. כל דבר שיכול להיות כאילו נזירה, כן, איזושהי כהנת דת או אשת דת, ולכן יכול מאוד להיות שבגלגול הזה או שיש אמביוולנטיות בנוגע לדת, או שאת מאוד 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 אוהבת את השם אבל לא מתחברת לדת, זאת אומרת לא ברמת לשמור שבת או בשר חלב וכולי. ובאופן כללי יש פה חיבור מאוד מאוד גבוה למדריכי הרוח, ברמת הנתינה והעזרה, ויכול להיות שבגלגול הזה יש איזשהו קושי לתת, לתמוך או לצורך העניין איזשהו ריצוי שאת נותנת הרבה מאוד לאחרים וקצת שוכחת את עצמך. קלף נוסף שעולה הוא פוביה. הוא מדבר על פוביות, על כל מיני פחדים וחרדות. זה מגיע בגלל שבגלגולים קודמים באיזשהו מקום גם ויתרת על עצמך, וגם יכול מאוד להיות הפחד באמת מעולם שהוא גדול. יכול להיות שכזה היית במסע הרבה מאוד שנים על סוסים ודברים כאלה, מה שיצר איזושהי חרדה ואיזשהו נתק, וגם פה הפחד הוא שמישהו יחליט עלייך, שמישהו, לכן החופש הוא משהו שמאוד מאוד חשוב בעבורך. קלף אחרון הוא פארם, כמו שאמרנו, אז יש פה עניין של חווה, של סוסים, של מרחבים מאוד גדולים, יכול מאוד להיות שהיית מנותקת מציביליזציה, או שנותרת לבד, או שהייתה איזושהי פגיעה, ולכן את מאוד מאוד קנאית לחופש שלך, מאוד שמה לב למי את נותנת מה. יכול מאוד להיות שבאיזשהו מקום ככה למדת לתת אהבה, וגם החיבור יכול מאוד להיות שנכפתה עלייך הדת, או יצאת בשאלה, חזרת בתשובה, אז ככה שזה גלגול מאוד מגניב שמדבר בעצם על, בגלגול הזה באת לתקן את זה, להרגיש טוב עם עצמך, ליהנות ממה שקורה ומהסביבה שלך. בואי נראה אם יש עוד משהו שרוצה לצאת. מה עוד הגלגול הקודם אומר על הגלגול הנוכחי. יש לנו כאן Divine Protection ו-Divine Love. מדהים. אז בעיקרון כל זה, כן, יש לנו פה גם הספרות 12 ו-31, אם זה אומר משהו בעבורך.
אבל בעיקרון ההרגשה היא שאת מוגנת, את בטוחה, אין שום בעיה לחצות ים, לחזור, לטוס לבד וכולי. את מאוד אוהבת את הלבד שלך. ההתמודדות מול הפוביות הרבה יותר חזקה וגבוהה. הלב שלך פתוח לאנשים חדשים. את מרגישה מוגנת, את מרגישה בטוחה, וזה בעצם התיקון שלך בגלגול הזה. להיות באהבה עצמית וחברתית. ליהנות ממה שמגיע וממה שקיים. עוד קלף אחד שהוא אהבה. איזה יופי של פריסה, עם קלף מספר 25. האתגר הוא יכול להיות גם באהבה, יכול להיות ששנים רבות את לא בזוגיות, יכול להיות שזוגיות זה משהו, זה איזשהו סימן שאלה, או משהו שאת צריכה, לא יודעת אם להילחם, אבל איזשהו רצון מאוד אז דעי שבגלגול הזה את מתקנת את הווייב הזה. אהבה מאוד טובה, אם את לא כרגע באהבה טובה, אז אהבה טובה תיכנס לחיים שלך ממש השנה, זאת אומרת השנה ועד שנת 2027 יש פה איזשהו מעבר מגורים, מעבר לבית חדש, מעבר לזוגיות מאוד יפה ופורחת. ואיך אפשר לא להתרגש מפריסה מספר 1, את מוזמנת לרשום בתגובות אני אהבה, או אם בא לך לרשום את איזה גולדנה את, כדי שאני אגיד לך, שאני אתן לך איזשהו מסר מגניב אודותייך. וזהו, ואוהבת אותך פריסה מספר 1, תרשמי אני אהבה, מוזמנת להגיב לב ירוק, ונתחבר בעזרת השם בפריסה הבאה של חודש מרץ. אוהבת אותך מעלה, וכמובן מוזמנת להמשיך לפריסות הבאות. מספר 2 עם הלפיס לזולי, בואי נראה מה המסר שלך מהגלגולים הקודמים, ואז נוכל ככה להבין יותר. יש פה איזשהו מסר שקשור ככל הנראה לתקשורת, לצ'קרת הגרון. יש לנו כאן שיפס ופאדר. אוקיי, אז קודם כל יש פה במידה ואבא שלך נפטר, אז יש פה דרישת שלום חמה מעולמות עליונים. במידה והוא חי, שיהיה בריא, תשלחי לו הודעה שאת אוהבת אותו, כי זה באמת לא מובן מאליו ומתנה משמיים. יכול להיות שלשאר הגולדנות המתוקות שלי יש איזשהו שיעור בנוגע לאבא, אז אנחנו נצלול לזה. זה גלגול בעצם של הרבה מאוד ים. יכול מאוד להיות, כן, שהיית בת של רב חובל, של כאילו הרבה מאוד מאוד ספינות, יכול מאוד להיות גם יחטות, אנחנו לא יודעות באיזה גלגול זה. יכול מאוד להיות שהיית עובדת באיזושהי ספינה, ובאופן כללי זה יכול מאוד להסביר את החיבור שלך לים, לעולמות של מים וכו'. ההרגשה היא שזה גלגול שבו היה איזשהו נתק או איזשהו פער או איזשהו רצון לרצות את אבא, ובאופן כללי אין ספק שיכול להיות שגם יש איזשהו ניתוק או שוני בין מה שאת רצית לבין איך שהמשפחה גידלה אותך, ולכן יכול להיות פער שמתנקה כמובן בגלגול הזה בנוגע למי שאת ומה שאת. יכול מאוד להיות שאת עוסקת נגיד במשהו שההורים לא אהבו, או ולא יודעת מה, עשית קעקועים וההורים פחות בעניין, סתם אני מנסה לחבר אותך, אבל הרעיון הוא שבסוף אהבה היא אהבה, האבא אוהב את הבת שלו לא משנה מה, וגם הטלטלות שמגיעות בגלים ובים בסוף נסגרות. יש לנו imprisonment of slavery, יכול מאוד להיות שזה גלגול באמת שלא נדע של עבדות, לכן גם תחושת המחנק מגיעה בגרון, לכן גם באיזשהו מקום הרגשת שאת לא יכולה להיות את, לא נותנים לך להיות את, תחושת החופש הייתה סגורה, ולכן מאוד מאוד חשוב היום פשוט לשתף את עצמך, לדבר אותך, לספר לאחרים גם מי את, מה עברת, מה חווית, מהו בעצם הדבר הקטן שהוא מאוד מאוד גדול, שבעבורו את משמשת השראה לאחרים, שזה סופר מגניב. מה עוד אני יכולה להגיד על זה? יכול מאוד להיות שבאמת היית כבולה, או שהיית סוהרת, ולכן גם באיזשהו מקום יכול מאוד להיות שיש לך איזשהו זיקה לחוקים, בכלל אולי לחוקי דת,
מה שבאת בעצם לצאת פה מהגלגול הזה ולהרוויח, הכוונה בגלגול הזה, יש לנו self-acceptance עם אהבה עצמית וקבלה עצמית, לא משנה מה, גם אם את מיוחדת, גם אם את שונה בנוף, גם אם את הגעת לכאן באיזשהו מקום, כאילו זה מה שאני מרגישה, הגעת לכאן להראות את הייחודיות שלך, ויש לנו קומיוניקיישן, כמה הגיוני ללפיס לזולי וכן הצ'קרת הגרון, שמדבר על כישורי תקשורת, להראות עצמך החוצה, להוציא את היופי שלך, להרוויח כסף גם על הדבר הזה, על מי שאת, זה יכול להיות לגמרי גם בכתיבה, כן, גם בקול, אבל יש משמעות מאוד מאוד חשובה לקול שלך. בואי נראה מה עוד הוא רוצה ככה לעלות. יש לנו כאן expansion עם הרחבה והתרחבות, יש פה איזשהו צורך להתרחב, אגב, ממש בכל מיני, בכל הדרכים, הרבה פעמים יכול להיות שזה להקים עסק עם כמה שליחים, שליחות, יכול להיות איזשהו מקום לעבוד במקום כזה, שבו את מנהלת אחרים ומרחיבה, יכול להיות את הדעת, יכול להיות את כן, וייב בכללי. וזאת הרגשה עם קלף מספר 68, מרגישה שאנחנו צריכות עוד. יש לנו כאן breakthrough עם שינויים שכאילו יכול מאוד להיות שנכפים עלייך, אבל הם בעצם מובילים אותך לגרסה המהממת שאת בה היום. בעצם זה גם קלף שמדבר על שינויים מאוד מאוד יפים שקרו בשנת 2025 ויקרו בשנת 2026. את כאילו מגיעה לנחלה ולנחת שלך, ואין זכר לקרמה של הגלגול הקודם, כי את פשוט טובה ועושה מה שאת עושה, לייט ברינגר, את מביאה את האור, הגעת לכאן לתמוך ולעזור, כמובן קודם לצאת מהחוסר אמונה שלך אל קדמת הבמה. אז אני מחכה לראות אותך, וכמובן לשמוע, מוזמנת לעשות לנו לב כחול, וגם להגיב אני שליחת אור, או אני פורצת דרך, זה גם משהו שהוא לגמרי את, או אני במהלכה של פריצת דרך, מה שמרגיש לך נכון לפריסה מספר 2, עם הלפיס לזולי והלב הכחול. אוהבת אותך המון, ובואי נמשיך אל הפריסה. הפריסה הבאה היא פרדייט, כן, היא מדברת, יש לנו כאן בעצם, היא החלאה, סוג של נחושת, איך קוראים לה? עלה לי הטווס, היא מזכירה קצת את הנוצות שלו, היא גם מדברת על קשת בענן, ובואי נראה, אני רוצה לראות שאתן רואות, מה שנראה זה מה שיהיה, מה לעשות. יפה, אז בואי נראה מה קורה בגלגול קודם, באופן כללי נעשה לנו לב אדום בשבילה, כי יש לנו כאן ירוק, כחול, יש לנו כאן ורוד, טורקיז וצהוב, אז היא לגמרי לב צבעוני, אז היא יכולה להיות גם הלב עם הכוכבים הנצנצים, או לב כתום, או בכלל באמת הקשת בענן. בואי נראה מה קורה פה. יש לנו Trust and Faith ו-Communal Living. אוקיי, אז קודם כל, יכול להיות קודם כל שבאת מאיזושהי קהילה, קודם כל. יכול מאוד להיות שהיית סוג של זקנת השבט, מישהי שבן או בת, דווקא יש פה איזושהי הרגשה של גבר. גם הבאת את האמונה, הצלחת לעזור לאחרים, זה יכול להיות גם בריפוי וגם בתמיכה. לדעתי היית אשת ספר כזו, סוג של יכול להיות גם ממה שמבשלת ומכינה ומאגדת ומחברת בין קבוצות. יכול להיות שזה התפקיד הנוכחי שלך כרגע בעצם, לחבר בין אנשים או לתווך בין עולמות. מה שמגניב פה בעצם, כאילו כולם הכירו אותך, כולם ידעו מי את, היית מאוד מאוד מפורסמת בקרב הקהילה שלך, וגם אנשים מרחוק היו מגיעים אלייך. מה שמגניב עוד יכול להיות
אני גם מרגישה כאילו באיזשהו מקום יכול להיות שזה היה סוג של בית יתומים שהיית מנהלת אותו, או שהיית יתומה ובגלל זה עזרת לאחרים באותו התדר. למה אני כי יורדים מידע אז אני מנסה לחבר את הכל. יכול מאוד להיות שזה היה קשור אולי לאמריקה, יכול מאוד להיות אמריקה הילידית, יכול להיות מקסיקו, או כן, שבט המאיה, או משהו שקשור לזה. יש פה גם עניין של כאילו של דרך הכלכלה ופתלתלה, יצא נייטיב אמריקן, אז כנראה שזה זה. זאת האווירה, יכול להיות שבגלל זה גם יש איזשהו חיבור לכל מיני קהילות ישנות, לקיבוצים ודברים כאלה בגלגול הזה. בואי נראה מה באת לפה לקחת. יש לנו Shadow Treasure, שבעצם את עוזרת לאחרים לגלות את הצד האפל שלהם, ודווקא להתמסר אליו. יכול מאוד להיות שאת מגיעה מהצללים, זאת אומרת, ההצלחה מגיעה משום מקום, הרבה מאוד עבודה במהלך השנים, אבל בסוף ההצלחה מגיעה ממי שאת ומהעיסוק היומיומי שלך. יש לנו כאן Heal Day Self, קודם כל הריפוי שהוא מגיע מהריפוי שלך, אז אין ספק שחווית הרבה מאוד, יכול להיות דרמות וטלטלות, כדי לנקות את הדרמה ואת הטראומה ולחיות באיזשהו מקום בגן עדן עלי אדמות. חשבנו על מה, אז גם יכול מאוד לגמרי, יש כאן לבנדר, אז אנחנו נעשה את הפריסה הזאת סגולה, או קשת בענן כאמור, אבל הלבנדר גם כשלעצמו בעצם מדבר על כוח ועל חיבור לעצמך ועל חיבור לאמונה שלך, ובעצם ליהנות ממי שאת עם חיבור לרוחניות מאוד גבוהה, כשאת לגמרי נותנת אותה קדימה ומאפשרת לאחרים גם ליהנות ממשלח ידך וממי שאת. בואי נראה, יש לנו heart center עם חיבור ללב ועם לב פתוח. יש לנו intuition כאמור עם חיבור כן, ללב הסגול ולאינטואיציה שלך ולהיות את. זה בעצם הגלגול הכי מתפתח שלך והכי מיוחד, כי את בעצם סיימת את כל הקרמה ואת באת לפה לנצוץ ולהראות לאחרים איך לחיות, מה שנקרא, עם טרנספורמיישן, שינוי מאוד מאוד משמעותי שחווית ואת חובה בחיים. יכול להיות כל מיני שינויים, לפעמים שנכפים, לפעמים שאת יוצרת, אבל נגיד אם יש אנשים שגרים ב3 בתים במהלך כל החיים, היו מעברי דירה ושינויים וכאלה בשביל באמת לפרוח ולהתפתח. אם יש עוד משהו שרוצה לעלות, אוקיי, rebirth ולידה מחדש. נפל לי קלף שהוא בלום, לפרוח ולצמוח אהובתי בלב. זוהי פריסה מספר 3, מוזמנת לרשום אני נוצצת באור שלי, אני פורחת בתדר שלי, אני באתי לפרוח, לב סגול וכזה. יאללה, אנחנו מתקדמות. מספר 4 עם הרובי. בואי נראה מה לך מחכה, מה היה בגלגולים קודמים. רובי כשלעצמה, אמרנו, היא מדברת על ילודה, על אהבה, על פריון. ובואי נראה מה זה אומר לגבייך. יש לנו Wars and Battles שמדבר על הרבה מאוד קרבות ומלחמות, וזה לא רק גלגול אחד, זה כמה גלגולים. רגע. ויצא לנו גם איג'יפט עם מצרים, מצרים הקדומה. לגמרי יכול מאוד להיות שבאמת זה לגמרי לשני הכיוונים. יכול להיות שזה היה בתקופת התנ"ך, יכול להיות שיש פה עוד גלגול גם של מלחמה, כי יש לנו כאן דגל שהוא שונה ממצרים. אז כן, ההרגשה היא שנלחמת על המקום שלך, שיכול מאוד להיות שהצלת ילדים ודברים כאלה. יכול להיות שהיית לוחמת, יכול להיות שהיית במצרים העתיקה. מה עוד עולה לי? זהו, יכול להיות שגם היית או גבר או אישה,
אז יכול מאוד להיות שגם היום יש איזושהי משמעות לזכריות בחיים שלך, זאת אומרת, זה יכול להיות שיש לך הרבה אחד בתאריך לידה. רגע. קפץ לי עוד קלף של living or travel, שזה גם כאילו באיזשהו מקום אני חושבת מחבר אותך בעצם לעצמך, מה את אוהבת, מה בא לך לעשות, הרבה מאוד שיעורים של דברים שפחות התאימו לך במהלך החיים כדי לחבר אותך למה את כן אוהבת. יש פה כן מוד של חופש וטיולים ורצון לפרוץ, ויכול מאוד להיות ידע של שפות, חיבור לכל מיני, גם אגב למצרים העתיקה, או לכל מיני תקופות לאו דווקא של לחימה, אבל נגיד אנגליה בתקופה האריסטוקרטית, צרפת וכזה, אז יש פה משהו מגניב. יכול מאוד להיות שיש פה איזשהו שיעור שקשור לסליחה, לשחרור עוונות, גם שלך וגם של אחרים. יכול מאוד להיות שעלה פה פחד בגלל השינוי הזה, אז זה משהו שבאת לתקן בגלגול הזה. יש לנו ביג פיקצ'ר שמבקש ממך תמיד להסתכל על התמונה הגדולה ולא לצלול לתוך הבאסה או הדרמה הרגשית הרגעית. ויש לנו ג'וי בעזרת השם ותודה לאל עם אושר ושמחה. אגב, גם פה משהו שקרה בשנת 2023, או שהתחיל בשנת 2023, מתעצם בשנת 2026, ויש פה איזשהו שינוי וגדילה וצמיחה מאוד משמעותית, כי כאילו את משחררת את העבר, את סולחת לעצמך, לא משנה באיזה גרסה, אם חס וחלילה היית חייל שלא נגיד את כל הדברים הרעים, כן? שכאילו נלחם וזה והרג נגיד, אז יש פה איזשהו באמת שחרור של הדבר הזה עם גרייס. חסד זה גלגול של חסד, ברכה והצלחה, שבאת לפה בעצם לתקן ולאהוב, לתת, לתמוך. יפה. יש לנו סקסס וגם כמובן להצליח, שזה באמת מזכיר את הצבע של הרובי עם הפריון כאמור. יש לנו כאן סטרנגט עם כוח, גם להראות לאחרים, גם להוכיח לעצמך מעט, וגם בסופו של דבר את פשוט כוח יוזם, מוביל, יכול להיות מזל תלה או איזשהו מזל שפשוט מעיף לנו את המוח. אינסייט, הרבה מאוד תובנות יפות מגיעות ממך. קלף מספר 11, זה יכול מאוד להיות שאת מאסטר 11 או מאסטר אחר. עם פרוטקשן, יצא פעמיים קלף מספר 26, יש ג'וי עם 26 ופרוטקשן. קלף מספר 26, באופן כללי 26 מדבר על שם השם, י' ק' ו' ק'. ומה עוד מגניב, יש לי צמרמורות עם שמירה והגנה מאוד מאוד גבוהים משמיים. יופי של פריסה, מוזמנת קודם כל לעשות לנו לב ורוד או אדום. הרובי כשלעצמה מדברת על פריון, אז את לגמרי יכולה להגיד אני פוריה, אני מלכת הפריון, או אני בהצלחה גדולה, אני מוגנת, אני מבורכת, מוגנת ואותתת בתדר של הצלחה, ובאמת מה שבא לך אני הצלחה. זה קלף מספר 4. אנחנו עוברות אל מש הטורקיז. בואי נראה, טורקיז בעצם מדבר גם על הצלחה, ויש לנו cada día vas dejando con más claridad tus attention que inicias lo cual te induce, מה את יודעת? Hacker los caminos vitales necesarios. יפה. אז הוא בעצם מדבר רק על הדברים שאנחנו זקוקים להם בחיים שלהם. הטורקיז בא בעצם לשחרר עין הרע, לשחרר שליליות ולרטוט בתדר של אור וטוב. בואי נראה, יש לנו כאן forgiveness עם מחילה על לא משנה מה היה בגלגולים קודמים. יש לנו כאן אטלנטיס, מדבר על כך שאת נשמה מאוד גבוהה, מגיעה, את חלק מסטאר סיד, זה בעצם, אם את מכירה, יש לי גם בפרופיל באינסטגרם, אנחנו מדברות על זה לא מעט. אטלנטיס בעצם הייתה עיר, מקום שהיה כאן על כדור הארץ, ואומרים שבגלל מה שנקרא האנושות חטאה, אז אטלנטיס שקע מתחת לאדמה. יש אנשים שאומרים שזה בין הודו לפקיסטן, משהו כזה, שכאילו יש איזשהו משהו כזה למטה. מדברים על כך שזה היה
בערך לפני 3,000 שנה, פחות או יותר בזמן שכביכול, או כאמור, אני לא יודעת, כן, קיבלנו את התורה, אז זה בערך הווייב. זה אומר שהנשמה היא מאוד עתיקה, היא באה לכאן למחול, לסלוח, לאהוב, לראות את האור והטוב אחד של השני. יצא לנו כאן מדר, אז יכול מאוד להיות שהיית באמת אימא מאוד מאוד מחוברת בגלגולים קודמים, או שיש איזושהי משמעות לאימהות גם בגלגול הזה וגם בגלגולים קודמים. יש לנו food and anger שמדבר על, יכול מאוד להיות שהיית רעבה ולכן גם הסליחה, כי מישהו הרעיב אותך או לא נתן לך מספיק ממה שאת ראויה לו, ולכן יכול מאוד להיות שתמיד יהיה לך לחם במקפיא, ובין יכול להיות שהמשפחה שלך חוותה את השואה, שלא נדע הטבח של 7 באוקטובר, אז כן, יש פה איזושהי בקשה לסליחה. מה עוד הגעת לכאן? בגלגול הזה יש לנו כאן רסט, שזה מה שבעצם מבקשים ממך ליהנות ולקייף בעצם ממה שכן יש. תנוחי ותהני מכל היופי הזה. יש לנו קליר אורה שמדבר על כמה שאת טובת לב ונקייה ורק רוצה אור לאחרים ולשלוח רק טוב, ואני גם מרגישה שזה באיזשהו מקום התפקיד שלך להיות סוג של מורת דרך או מדריכה. יש לנו כאן Divine Connection שבעצם מחבר אותך לאמא אדמה ולהדרכה. את משמשת סוג של השראה לאחרים. מאוד אני מרגישה ממש ככה, את קרן אור, את עוזרת לאנשים לראות דברים מנקודת מבט אחרת, ואת הלב, מה נגיד כך. בואי נראה מה עוד באת לכאן להבין בגלגולים האלה, בגלגול הנוכחי, מה המתנות שלך. יש לנו Crossroads, את עוזרת לאחרים כנראה, ככל הנראה, כן, במקומות שהם מרגישים לא בטוחים בהם, או לא יודעים מהו הצעד הבא. את רואה הרבה מאוד צעדים קדימה, יש לך אינטואיציה מפחידה, וזה מדהים כדי לעזור לאחרים. האימפקט שלך הוא מאוד מאוד משמעותי, יש לך המון כוח עליי, על הסביבה שלך, על המשפחה שלך, על הקהילה שלך, שזה מדהים. בעצם באופן כללי את סוג של מגנט, גם יכול מאוד להיות שזה קשור ליופי החיצוני שלך, אבל בואי נגיד שמרגישים כשאת נכנסת לחדר, את נותנת איזושהי עילה כזאת נעימה וממגנטת של ברכה. יש לנו גרדיטוד עם הכרת תודה, אז אני מרגישה שגם את מכירה תודה על הכל, וגם כמובן על מה שהיה בגלגולים קודמים, אך יותר מזה את עוזרת לאחרים לראות אור, שזה נדיר. ויש לנו אמפליפיי שבעצם באמת מסמל על כמה חזקה את, עם התחלות חדשות בעזרת השם שקורות בשנת 2026. יכול, כאילו באופן כללי זה אולי קשור ללבה, למשהו שמתפרץ, למשהו שאת לא רואה קורה. בוא נראה עוד קצת, משהו שקשור לכוונה שלך, לייעוד שלך, לפרפס, ליצירה שלך. בואי נראה אם יש עוד משהו שעולה יפה. יש לנו קלינזין עם ניקוי, גם יכול להיות שכאילו השם והיקום מביא לך פשוט התמודדויות של ניקוי, אז יכול להיות שהיו התמכרויות, יכול להיות שהיו אנשים שכבר לא משרתים אותך, את פשוט עלית בתדרים מאוד מאוד גבוהים, עם סול הילינג, עברת הרבה כדי להגיע לאושר, והאושר הזה שאת נמצאת בו עכשיו, תודה להשם. המסע חיים שלך היה מאוד מאוד, לא רק פה, גם בגלגולים קודמים, מאוד מפתיע, מאוד מרגש, מאוד מיוחד, מאוד מעלה הרבה רגשות. זהו, זה מה שהרגשתי. מה עוד? יש פה חיבור מאוד מאוד גבוה להדרכה ולישויות עליונות. זאת אומרת, גם יכול להיות למלאכים, להדרכה באופן כללי, למה שאנחנו עושות פה כרגע, שזה סופר מגניב. והעין שלך היא טובה מתמיד. זאת אומרת, את שולחת טוב, את רוטטת בתדר של אור וטוב, ואין סיבה שזה לא יחזור אלייך, וזה חוזר, מה שנקרא, באבי אביך. זהו, מוזמנת לעשות לנו לב טורקיז.
ולרשום אני מחוברת לרגשות שלי, או שאני רוטטת, המסע חיים שלי הוא כאן לשמש השראה, ובאמת כל מה שמרגיש לך שהוא נכון לפריסה מספר 5. ונתראה בפריסות הבאות, או שאת ממשיכה איתי. נשיקות אהובתי. את הקלצייט, שהיא מדברת על שפע, על כסף, על בצע רב, ואנחנו ננסה להבין מה זה אומר בנוגע לגלגולי עבר שלך. אוקיי, אז יש לנו persecution and inquisition, שלא נדע, וואלה, אינקוויזיציה. מה שקורה פה, בעצם מדברים על שפע שזה גלגול אחד, על שפע שהגיע, שהיית יותר מדי, כאילו יכול מאוד להיות שעסקת בכישוף, בעבר היו מפחדים מהדברים האלה, כמובן יכול מאוד להיות שאולי גם בגלל זה בגלגול הזה יש לך איזשהו פחד מדברים כאלה, שלא נדע, יכול להיות שיש איזשהו פחד מאש בגלל שכאילו יש איזשהו זיכרון טראומטי של הנשמה ששרפו אותה או העלו אותה על המוקד, שלא נדע בטל ומבוטל, זה היה פעם. יש פה יתמות, בואי נראה מה עוד עולה. יש לנו כאן, רגע, פייננס, זהו, דיברנו על זה שהכסף היה הרבה מאוד כסף, יכול להיות שהסתרת אותו, שהחבאת אותו, יכול להיות שהחבאת אותו מהשלטונות, יכול להיות שחס וחלילה בגלל זה הרגו את ההורים או משהו כזה, יש פה איזשהו טראומה מאוד רצינית, ואז יכול להיות שזה יושב על השפע שלך, כאילו לא מגיע לי להיות עשירה ומאושרת עם עין, בגלל חס וחלילה איזושהי טראומה שקרתה באמת בגלגולים קודמים. אני כן מרגישה שהגלגול הזה כן הגיע כדי לשנות את זה, את ראויה לכסף, את לגמרי יכולה להגיב גם, אני ראויה לאושר, אני ראויה להיות עשירה, אני עשירה, אני, כאילו, כי באמת בסופו של דבר ההרגשה היא שכן למדת את השיעור, יש לנו lessons and blessing של מה שהיה, יכול מאוד להיות שאני מרגישה שכן, שהיית איזושהי אשת רפואה, ובגלל זה הם קראו לזה מכשפה, אבל בעצם עזרת לאחרים, וכן היית מקבלת על זה כסף, כי אולי עזרת לשלטון, או למלך, או למשהו כזה, שבעצם פתאום התהפכו על הווייב הזה, זה כאילו מה שאני מרגישה, הייתה לך הרבה מאוד חוכמה, הרבה מאוד חוכמה שהתבטאה גם בשכל, גם בראייה, כאילו ממש הקדמת את זמנך, עזרת לאחרים כמו שאני רואה מבחינה בריאותית, אני כן חושבת שזה היה, כן קשור, הוא יכול להיות לאיזשהו כן דעת או משהו כזה, אבל בסוף זה כן מרגיש כאילו שהיה לך את הכל, הוא יכול להיות מין סוג של כלוב של זהב, יכול להיות שגם את לעצמך בגלגול נוסף היית סוג של בת מלוכה, ולכן גם את אוהבת את הדברים הכי פיין והכי יפים, ובגלגול הזה נולדת לשפע, נולדת לפרוץ את המחסום הזה וליהנות מהכסף ומהשפע שמסביבך. יש לנו כאן boundaries עם גבולות שככל הנראה או שאת שמת או ששמו לך או שאת מרגישה שאת לא מספיק פורצת דרך או שלא מספיק פרצת, אבל הגיע הזמן לפרוץ. אין ספק, יש לנו כאן balance עם איזון, וגם אני כן מרגישה שיש פה שער, או יותר נכון גשר לעולמות של הרבה יותר אושר. אני כן מרגישה שאת צומחת בגלגול הזה, והפלואו של הכסף הוא מגיע, וזה לא באמת אישו באיזשהו מקום. זאת אומרת, יכול להיות שנולדת לבית שהוא יחסית סבבה, לא היה חסר לך תודה להשם שום דבר, אבל בהרגשה הכללית, כאילו, יש איזשהו תסכול, כי את מאוד רוצה לעזור אולי יותר לאחרים. סליחה על זה. מה עוד? אני כן חושבת רגע, נשתה. לא יודעת למה כך. באמת יכול להיות שבמקום הזה, רגע, לא יודעת למה, לא סתם. אולי באמת יש איזושהי סגירה של להראות מי את, או שאולי איזשהו קושי, אבל זה משהו שלגמרי מסתיים כי את משמשת השראה בעזרת החוכמה שלך לאחרים.
אני כן רואה שיש פה חיבור למלאכים ולהדרכה עם אופטימיות ורוגע. לגמרי יפה. מה עוד מעניין אותנו? יש לנו גם שלום ושלווה עם חיבור למניפיסטיישן, לזימונים שאת לגמרי זימנתם בדרך אלייך עם אליימנט. זה גלגול של שפע וזה גלגול של אושר, וגם אם את לא רואה את זה מגיע כרגע, אז באמת ההרגשה היא שכסף עושה את דרכו אלייך, ממש מכל מיני כיוונים. זה יכול להיות דרך הבעל, דרך ההורים, דרך חולי וכולי, גם דרכך, אבל בסוף יש פה גלגול מבורך ושחרור של מה שכבר לא משרת אותך, וכמובן הגיע הזמן להראות לעולם מי את. יש לנו כאן בלסט סייט עם אושר ואושר, איזה יופי. יש לנו כאן ריליף עם שחרור, את בטוחה, את מוגנת, את בגלגול שהוא חיובי, עם אינספיריישן, דיברנו גם על זה, את הגעת לכאן לשמש השראה לאחרים. יצא לנו אילינג גריף, אז יש פה גם איזושהי דרישת שלום מנשמה שנפטרה, שרוצה להגיד לך שהיא איתך והיא עוזרת לך בחוכמה שלך והיא גאה בך. היא אוהבת אותך המון והיא שולחת לך הרבה מאוד אור ואהבה. מה עוד יש לנו? Divine Light. את האור, את הכוח, את הכל. עם קלף מספר 27 שמדבר על השחרור של הקרמה הזו ונתינה לאחרים. לגמרי מוזמנת לרשום, להגיב בלב צהוב. ולרשום אני גולדנה והמספר שלך, או לרשום אני Divine Light, אני כן אור נוצץ, אני ברכה והצלחה. יופי של פריסה. או שאנחנו נעשה אני רוטטת בתדר של שפע, שפע נמשך אליי מכל כיוון. זה פריסה מספר 6. אלו הגלגולים הקודמים, מוזמנות באהבה גדולה שאני אצלול לתוך הגלגול שלכן, אז רשמו לי את התאריך וכזה, ויש גם מפה של גלגולים קודמים שהיא כזה בערך בין 8 ל10 עמודים, יש כאלה שיצא לי יותר, אז נגיד בין 8 ל12 עמודים של גלגולים קודמים, מה זה אומר, מה הייחודיות שלך, מה החוזקות בגלגול הזה, ואיזה עצה גם לשנה הקרובה. ונתראה בפריסות הבאות, אהובות שלי, שיהיה חג פורים שמח וחודש מרץ נדיר. אנחנו נתראה בפריסה, אני מאמינה שזה יהיה בערך עוד שבוע, אולי כזה בתחילת מרץ, וכמובן שמרו על עצמכם ורק בשורות טובות, ויאללה, מה שנקרא, love you, נתראה בפריסות הבאות, נשיקות.